מתכננים חופשה בניו יורק? אתם תרצו לצפות בסרטון הזה. הכירו את ריו פלאזה מנהטן טיים סקוואר. אולי כבר שמעתם על המלון הזה, אבל שימו לב, יש שניים. יש את הריו פלאזה ניו יורק הוותיק, אבל היום אנחנו מדברים על הריו פלאזה מנהטן טיים סקוואר. הוא חדש יותר, מודרני יותר, ובמיקום פשוט מושלם. מדובר במלון 4 כוכבים בסטנדרט גבוה. החדרים כאן מעוצבים בקו נקי, מאובזרים היטב, ומרגישים הכי ניו יורק סיטי. וארוחת הבוקר היא אחת העשירות שתמצאו בעיר. התחלה מושלמת ליום של טיולים בניו יורק. קבלו עוד 3 דברים שלא כולם יודעים על המלון. המיקום שלו ברחוב 46 אומר שאתם בלב האקשן, אבל ברחוב שקט יחסית. יש כאן שירות שמירת חפצים סופר נוח ליום האחרון של החופשה. אתם במרחק הליכה מהצגות ברודווי הכי שוות. אפשר לקפוץ למלון להפסקה קלה בין האטרקציות. בקיצור, אם אתם רוצים שילוב של פינוק ומיקום מנצח, זה המקום. כבר הייתם בריו? ספרו לנו בתגובות איך היה. ואל תשכחו לעקוב אחרינו לעוד טיפים שחוסכים כסף וזמן בניו יורק. All that we have to do is let the hours slide. And honey,